עליו, בורוס עושים התנועה, חוטף בלוק שם, וקלטיס קדימה עם פאו. קלטיס עכשיו מחפש את השחקן שלו, יוצא עכשיו. קלטיס, התקפה של פאו. לבד קלטיס, הכדור שלו לא טוב, לוקח לעצמו את הריבאונד, נו באמת, איפה החבר'ה של אולימפיאקוס? בורוסיס לא כאן, הפקרות. עפה בפיק אנד רול, וחלק מהבונוסים שהוא נותן לך כשהוא על המגרש. הרציג עולה גבוה, הרציג לא צריך לקחת את הזריקות האלה, עבירה של תאודושיץ', עבירה של 28, תאודושיץ', כדור לא טוב שלו, זריקה לא טובה. קלטיס עכשיו מוציא קדימה את פאו. חוצי סיטו, אבל קלטיס הולך לבד ועושה נקודות. הוא אוהב ללכת הבחור הזה, אתה יודע, קורף טו קורף. אחרי זה הוא, אתה יודע, נפס לאמוך. תקופת האחרונות, השחקנים שלו מדומים בהגנה. ניקולס מפציט ומקפיץ את הקהל עם השלשה הזו. הוא ניקולס חם בדקות האלה. תודה. 50 שניות לסיום המחצית. שוויון 39. עכשיו, פפלוקה כבר עם 10 דקות בערך על המגרש, וזה בערך פי 2 ממה שהיה במשחק הקודם. כן, פפלוקה סיירב עושה עבודה טובה, קלטיס שלו נכנס, ובטיס! אין ריבאונד. הנה, ספנוליס. הכדור, הנה, ספנוליס. לא טוב היה, לא טוב. נותנים לו את הכדור, הוא עושה את המהלך שלו, כולם מסתכלים, נותנים על בורוסיס שתי נקודות, לא שתי נקודות. איזו החטאה של בורוסיס. אולימפיאקוס יכולה הייתה לעלות כאן ליתרון, העבירה עכשיו ללוקאס גורדון. אז במקום לעשות סל. קלטיס עולה עכשיו מחצי מרחק, נקודות. שוויון 53, ופאו כבר חוזרת, לא הראשון שלו הערב. הוא מוציא החוצה עכשיו את קלטיס. עם הסיבוב, החוצה עכשיו קיאם מקוגול, אל תגיד לי שזה נכנס. שלוש נקודות, כי המקוגולו, אפשר לומר שכל מטאטה כבר יורה במשחק הזה. הכוכבים ישנים. משך השוט. לא, זה לא טוב, קלטיס דווקא לוקח את הריבאונד. כדור יהיה מהצד של פאו, טפיץ'. קלטיס, האיש שמארגן לפאו את המשחק, הולך עכשיו עם הרצג וסוחט ממנו את העבירה. טינס כנראה כבר לא יחזור. מישהו צריך לקחת את הפעולות האלה, וקלטיס יש לו את החוש לאחד על אחד, הוא הרבה יותר נמוך. יוטה מלפרין. הוציא עכשיו לפרינטזיס לשלוש, פרינטזיס לא מצליח. כשאני רואה את הובלת הכדור של יוטה, אני שואל, האם איבקוביץ' עשה איתו עוול קצת בסדרה הזו? תשמע, הוא בנה לא מעט על תאודושיץ' ועכשיו אתה רואה שהוא בחוץ. קיבל את ההחלטות באופן חד מאוד. ועכשיו של אלפס. רביעית עכשיו גם לאותם אלפרין. עכשיו את היד אלפרין. כל כך בקלות לאורך המשחק הזה. יכלו לעמוד היום עכשיו מבחינת תוצאה הרבה יותר טוב. קלטיס, תהיה קלטיס. צריך לעבור כאן מהלך מהיר של קלטיס, כדור משאיר, הוא משאיר כדור מצוין לפוציץ' שלא מצליח לעשות מזה סל, אבל סוחט עבירה. שנייה אחת להתקפה הזו. עבירה שלישית של בורוסיס. הנה שוב, פוציץ' מתגנב מהגב של השחקנים, מגיע לעמדה, ומי זה הוריד שם? קלטיס? קלטיס. שחקן נהדר. ראיית משחק מצוינת, בלי להסתכל, ופוציץ נע יפה. תשמע, פוציץ, אני רוצה להזכיר לך, שיחק במקום דיאמנטידיס, הוא נותן משחק טוב מאוד בריכוז, בניהול המשחק, הוא לא קולע באחוזים טובים, אבל הוא לוקח את ההחלטות, והוא יודע שהשופטים... הנה, פפלוקס נכנס פנימה, זריקה לא טובה של פפלוקס. פעם זה היה נכנס לו בקלות, הדברים האלה. קצת אחורה לב. פוציס, 4-4 מחוץ לקשת. זה האיש שצריך לזרוק את הכדור האחרון, אתה רואה? האיש הזה חם, לוהט. קלטיס עכשיו מוציא החוצה לפוציס שמפציץ עם קלטיס. פוציס מקבל. אבל קופלידיס עכשיו נצמד אליו, קצת באיחור. הנה קלטיס.
נזרק שם ספנוליס ובויוקס עושה סל. מי אותם? לפעמים גורדון. השלשה הזו לא נכנסת, מבריקו פולידיס. ופאו יוצאת קדימה, יכולה להגדיל עכשיו את הפער. הנה קלטס עכשיו הולך לסל, נהיה כאן נקודות. בורוסיס הצמיד את הכדור לקרש. ארבע לפאו. קלטס לחדור פנימה. מני טיים באתונה, 92-88 לפאו. התקפה חשובה עכשיו. פוציס מבקש לרווח את המשחק, אתה רואה שכולם זזים לפינות. כן, קלטס ילך לבד עכשיו על בורוסיס. בורח לו, חולה מחצי מרחק, נקודות של קלטס. שש הפרש. תסביר לי איך פלקנוס, אתה יודע, מעמוק עמוק עמוק מהספסל של אולימפיאקוס על הפרקט בשניות האלו. בעיקר לקליעה לשלוש, אני מניח שזו הסיבה, יש לו יד טובה לשלוש, אבל די ברור שהוא לא היה צריך להיות פה. דקה לסיום, שש איתו לפעם, פוציס, קובר את אולימפיאקוס! דיברנו על פוציס!